כל פעם שהתשובה שלי לזוז מהר, זה אומר שפישלתי. זה לא הגיוני. כן. אם הג'ו-ג'יצ'ו מתבסס על זה שאני אזוז יותר מהר ממנו, הג'ו-ג'יצ'ו לא מספיק טוב. אז בדרך כלל אני מחפש התקפות והגנות שלא, אני לא אסמוך על המהירות שלי. אבל רגע, זה שונה, אבל בגדול לא רוצה יותר מהר ממנו. רוצה לחשוב יותר מהר ממנו, אני לא יכול לזוז יותר מהר ממנו. מצד שני, כבר יש לו גיליוטינה עליי, אז פישלתי ככה הרבה, זה בסדר שאני צריך לזוז מהר. כן. אז פה אני מצליח לזוז מהר. אז אנחנו מתחילים, הוא מתחיל לקחת לי את הסוויב, בלמתי, הוא נכנס לגיליוטינה, בום. בסדר? אז אין לכם זמן להגן אותו יותר מדי, במיוחד עם הרגליים שלו בפנים. אז כמה שיותר מהר היד בצד שלא חונק, כן? זה המרפק שהוא רוצה להרים, דורסות את הברך וכל הגוף קופץ לשם. מה שחשוב, תשאירו את האגן כבד, שהוא כזה לא יפריע לך. אז הוא יתחיל לקחת לי את הסוויג, בום, נכנס, בום, בום, אגן כבד, כבד עדיין בפנים. לפעמים יישאר רגל אחת בפנים, הוא יצליח להשאיר את האוכל השני, זה בגיליוטינה. הוא כבר בגיליוטינה, הוא מתחיל זה, תהיה חזק עם האוכל כזה, אני קופץ! הוא בפנים, אבל אם האגן שלי כבד, אני בחוץ, אני לא יכול לעשות רגל ואני יכול לדרוס את הברך, ולצאת. תנחתו עם אגן כבד, אם אני אנחת, גבוה, שהיה לו יכול לעשות ריגה ו... צריכים לרדת חזק עם האגן למצמא. שאלות. מה שחשוב זה עוד קצת. תפסתי את הראש כאן, אני חייב לקפוץ לשם. אם אני אקפוץ לשם, אני רק אקבע לי תור לחירופה. פוס, אחד, שתיים.